באמת לאירוע הגמר של תוכנית היזמות שלנו, סטודנטים מובילים חדשנות במגזר הציבורי, מחזור 9. אנחנו כאן לחגיגת יזמות, אחרי שנה שלמה של עבודה קשה של הסטודנטים של האוניברסיטה שלנו. אנחנו חווים אירוע שיא של איזשהו זיקוק של התועלת בשילוב בין מערכת ההשכלה הגבוהה לממשלה לתעשייה. אני חושבת שזאת תוכנית מצוינת. כשאני שמעתי עליה לראשונה אני הופתעתי ושאלתי את עצמי איך יכול להיות שהתוכנית הזאת רצה כבר 9 שנים ואנחנו ברשות האוכלוסין וההגירה עדיין לא מכירים אותה. הסטודנטים של בן גוריון זוכים פה לחוויה מיוחדת, שותפות מדהימה שלנו עם גוגל ועם gov.il ופותרים בעיות אמיתיות, אתגרים אמיתיים של משרדי הממשלה. פרויקטים של הסטודנטים הם במגוון של תחומים, אם זה פיתוח יישומים, אם זה ניתוח נתונים, והרעיון הוא לכוון את הסטודנטים לפתרונות שיקדמו את הצורך העסקי של משרדי הממשלה. יש פה שותפות מיוחדת בין אקדמיה, ממשל, לזירה העסקית. והיא עובדת טוב כי כל צד בשותפות הזאת בעצם מקבל בדיוק את מה שהוא צריך. אנחנו גם נהנים מעוד איזו שכבה שהיא בתולית. אנחנו נהנים מסטודנטים שלא נשאבו לקיבעון כמונו, ויודעים לתת פתרונות יצירתיים חדשניים שאנחנו כבר לצערנו לא נדע להביא. בתחילת הדרך היו 15 פרויקטים שהונחו בפניהם. אנחנו היום מגיעים לקו הגמר עם 3 פרויקטים מרתקים מרשות האוכלוסין, משרד התיירות ומשרד הבריאות. אנחנו מרוויחים משאב מאוד יקר של מוחות חדשניים וצעירים ורעננים שחושבים מחוץ לקופסה, שלא נמצאים בשוטף שלנו ויכולים ככה להאיר את עינינו ולמצוא פתרונות לסוגיות שאנחנו מתמודדים איתם ביומיום ומאוד מאוד רוצים לפתור אותם לטובת הציבור בישראל. אנחנו בגוגל מאוד מאמינים גם בחיבור הזה עם הממשלה וגם בחיבור עם מערכת ההשכלה הגבוהה כדי לתת פתרונות שעוזרים לקדם אינטרסים ציבוריים ולעזור. ממש מתכוונת להזמין את הקבוצה הזוכה, אם לא הן, קלאריטי! זה מאוד מאוד מרגש בשבילנו, זה באמת לקחת את כל העבודה הקשה של החודשים האחרונים לתוך הרגע הזה שבו הפרויקט שלנו הופך למשהו אמיתי בעולם, ליצור אימפקט אמיתי, לעזור להציל חיים, ליצור משהו בעולם שיקדם טוב. אני מאחל לסטודנטים שלנו שתמשיכו להיות חדשניים, שתמשיכו לחשוב מחוץ לקופסה ולתת פתרונות שיעזרו לכולנו. הסטודנטים שלנו עברו שנה לא פשוטה. הם עבדו כל כך קשה כדי להגיע למעמד הזה, וברור לי שההתנסות הזאת תעזור להם לעוף הלאה ולהצליח בכל דבר שהם ינסו. אז המון בהצלחה לכולם.